שמסונברים לא רואים. רבותיי, בחירה זו בחירה. אבל כאשר יש שכל, אין ספק, ודאי שזה ולא זה. כשאין שכל זה הפוך, ודאי שזה ולא זה. אם ראית אדם שבחר ברע, דע לך, הוא היה עיוור. כי מי שחכם לא יכול לבחור רע. אין מציאות בעולם. מישהו רוצה רע? אתם יודעים מה שורש של המילה רע? מה זה רע? רע זה חיסרון, רע זה רעוע. זה משהו שורש של אותו. ורע. איך אפשר לבחור במשהו חסר כשאנחנו אנשים שאוהבים שלמות? ולמה אנחנו אוהבים שלמות? כי אנחנו דומים לבורא יתברך, והוא מקור השלמות, אז אנחנו אוהבים כל מה שאצל הקדוש ברוך הוא לא קיים, לנו זה הופך למשהו סנאוי. אנחנו לא אוהבים דבר שלא שלם. איך יכול להיות שתבחר בדבר רע? אין מציאות. אתה פשוט מסונבר. העיניים שלך סתומות. הלב שלך נאטם. חלב מונח לו על כסלו, הוא לא מבין. לא ידעו ולא יביאו לו. למה? בחשך היית לכו. למה הוא לא יודע ולא מבין? יש לו שכל. אח שלי, שכל ובחירה, אין ביניהם שום קשר. למה? כי ברגע שהסתנברת, אין לך שכל. יש רק לב, רק החשק, הלב מדבר, כמו שאומר הרמב״ם. יש באדם שני דברים. מורגשות ומושכלות, במילים אחרות, לב ומוח. מי נקרא יהודי שמולך על עצמו מלך ראשי תיבות, מוח, לב, כבד. הוא מולך ומושל עליהם. הלב נותן, המוח נותן פקודות, הלב אומר, תשמע, משתוק, אתה לא מתערב. המורגשות זה בלב, יש רגשות. הרגש מדבר. השכל אומר, תשמע, תשמע, תשמע. סכנת נפשות, לא מתאים. הופ, אני יוצר, לא עושה.